שלום לכם וערב טוב, אנחנו עם המשדר המרכזי עד השעה 9. אנחנו פותחים עם ההחלטה המקוממת של בג"ץ לבטל את צו ההריסה של בית המחבל שהרג את לוחם גולני עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. השופטים מני מזוז וג'ורג' קארה טענו כי בבניין גרים רעייתו של המחבל וילדיו, והורו לאטום רק את אחד החדרים, זה שבו הוא התגורר. ראש הממשלה בנימין נתניהו התייחס להחלטה של בג"ץ בראיון מיוחד שקיימנו עמו היום. הנה. רק היום בג"ץ מבטל את צו ההריסה לביתו של המחבל שהרג את החייל, את הלוחם, לוחם גולני, עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. איך ישראל מייצרת ככה הרתעה? אני חושב שההחלטה הזאת של בג"ץ היא אומללה. אני מתכוון, אני דורש דיון נוסף בהרכב מורחב. אסור לתת רוח גבית לטרור, ואני אמשיך את המדיניות של הריסת בתי מחבלים כחלק מהמלחמה שלנו בטרור. אתה לא מרגיש שהממשלה לא עשתה מספיק בשנים האחרונות כדי להילחם בתופעות האלה של בג"ץ ושל מערכת המשפט, שאנחנו מגיעים לסיטואציות המביכות האלה פעם אחר פעם, שמבטלים צו הריסה לבית של מחבל? קודם כל, את הריסת הבתים אני העצתי. אני פה, בחדר הזה, אני ביקשתי מכל המעורבים בדבר, כל הגורמים המשפטיים והביטחוניים להתקבץ ולהוריד את זה. פעם כך שנה, הורדתי את זה, חצי שנה, שלושה חודשים, כמה שבועות. אבל ההחלטה הזאת של בג"ץ היא החלטה שגויה. לגבי בג"ץ, צריך רוב, אין לנו רוב. אין לנו רוב כדי לתקן את הדברים האלה, וזו האמת. כן, הרעיון המלא עם ראש הממשלה ישודר הערב בהמשך המהדורה. אביו של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, התייחס גם הוא לפסיקת בג"ץ, ואמר היום בדף הפייסבוק שלו, הורדתי את הדגל לחצי התורן, שיראו כל עם ישראל. הנה. כרגע הורדתי את דגל ישראל לחצי התורן, שיראו כל עם ישראל. שיראו את כל עם ישראל. כרגע דיברתי עם נפתלי בנט, שהיה שר הביטחון בזמן שעמית נפל. אמרתי לו, אני מרגיש מושפל. הנה דגל ישראל לחצי תורן. הורדתי דגל ישראל לחצי התורן. הוא לא צריך להיות למעלה ביום הזה. זה יום לא טוב למדינת ישראל. לחיילי צה"ל, הלוחמים, שהתיאורים שלנו. יש לנו צבא נהדר, יש לנו צבא מצוין, רמטכ"ל מצוין, מפקדים מצוינים, לוחמים נהדרים שיש להם לשמור אותם. דגל ישראל, חצי תורן. כואב ומכעיס כל כך. דחיית מועד אישור תקציב המדינה תיתן לליכוד ולכחול לבן זמן נוסף להגיע להבנות, אבל בינתיים המדינה מתנהלת ללא תקציב, ודחייתו תשאיר את ישראל עם גירעון של 150 מיליארד שקלים. אנחנו עם העדכון שלך, הלל ביטון רוזן, כתבנו, לאן הסיפור הזה הולך? ככל הנראה לבחירות. הדבר הזה לא השתנה, ובצורה ברורה חשוב להדגיש את זה גם הערב. אמנם אמש פורסם שהיוזמה של האוזר והנדל מדרך ארץ להגיש את החוק לדחיית הבחירות, כמו שאני קורא לו, או כמו שהם קוראים לו, לדחיית הגשת התקציב, הוא בעצם התקבל גם על ידי הליכוד וגם על כחול לבן. הם מתכננים להביא אותו להצבעה כבר ביום רביעי, אבל מדובר בקריאה טרומית, חשוב להגיד את זה. ועד שהוא יעבור בקריאה שנייה ושלישית, הרבה מים עכורים יעברו עוד בנהר. חשוב להגיד שנתניהו כבר דרך את הקפיץ לקראת בחירות. הוא מטייל בשווקים, הוא מטייל בין חנויות, נכנס לפלפליות, כל מיני דוגמאות לכך שהאיש מתכונן לבחירות. וגם מקיים רעיון עם ערוץ 20, ממש היום. וכמובן, גם להגיד שמתחיל להתראיין לכלי תקשורת, וכמובן שהראשונים בהם זה חדשות 20. יתרה מכך, גם חשוב להגיד שמהצד השני, בני גנץ משדר למקורביו תחושה של ייאוש. הרבה פשוט עולבים בו ואומרים לו, גם עליך הוא הצליח לעבוד, איך קנית את זה שבאמת תהיה ראש ממשלה, שהוא זה שיכתיר אותך ובאמת יקיים את אותו הסכם. אפילו החרדים היום, שאנחנו שומעים אותם מתבטאים, אם זה חבר הכנסת מקלב ועוד נוספים, אומרים, אנחנו לא התחייבנו להיות ערבים להסכם בין הליכוד לבין כחול לבן, אמרנו שנעשה ככל שביכולתנו כדי שהוא יתקיים. ומכך אנחנו מבינים שככל הנראה, הבחירות הללו הן בלתי נמנעות. כן, ובינתיים עוד לא מאושר תקציב, והמדינה צריכה להתנהל ככה. יעלה לתודה
רבה. אנחנו לעדכוני בריאות. ועדת הקורונה התכנסה היום לדיון מעקב אחר המתווה לפתיחת השמיים ולהחזרת עולם התעופה לשגרת קורונה. במוקד הדיון ייבחן מודל בדיקות הקורונה לנכנסים לישראל וליוצאים ממנה במדינות המוצא והיעד השונות ובנמל התעופה בן גוריון. בתוך כך, פרויקטור הקורונה רוני גמזו משבח היום את הציבור על הקפדה על חבישת מסכות. הנה. אל תיבעלו מכך שמדברים על פתאום עלייה של חולים קשים, איזה דרמה. בתי החולים מטפלים עכשיו ב-390 חולים קשים. כ-100 מונשמים, כל היתר הם חולים קשים שהטיפול בהם הוא הטוב ביותר, הטוב ביותר בעולם. כן, ומצטרף אלינו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, איטל. כן, אז האם באמת אזרחי ישראל יכולים לשאוב מעט אופטימיות מהדיונים סביב המתווה לפתיחת השמיים? הבעיה הגדולה עם כל המתווים והדיונים הללו, שאפשר לשאוב מהם הרבה הרבה אופטימיות ברגע שניסעים באוויר העולם, שמופרכים, ואז כולנו מתרגשים ואומרים, הנה ב-16 לאוגוסט כולנו נוכל לצאת לויקיישן, לפחות לסופה של קפריסין או למדינה שכנה אחרת, ועד כשמגיעים לקרקע, למציאות, ומנסים לראות כיצד יתבצע, פתאום מבינים שלא מיני ולא מצטה, ואנחנו רחוקים מאוד. היום בדיון ועדת הקורונה של הכנסת מתבקש עם משרד הבריאות ורשות שדות התעופה לתת תשובות ולהסביר כיצד התנהל אותו מתווה לשמיים פתוחים סוף סוף בימי הקורונה, ותשובות אין, לא מעט שאלות יש, כמו איך זה התבצע, הבדיקות הסרולוגיות, הבדיקות קורונה שכולנו זוכרים שיצאו במכרז ברשות שדות התעופה, רק באמצע אוגוסט המכרז עתיד להסתגר, כך שעד שהוא ייפתח ועד שיבדקו ויבחרו מי החברה הזוכה, כבר עברנו את אוגוסט, כך שאפשר לומר אולי כותרת אחת, מה שכן ברור לנו, שב-16 באוגוסט, אותו תאריך שעליו הכריז המשרד התחבורה לפתיחת השמיים, זה לא יקרה. מתי זה יקרה, אף אחד עדיין לא יודע. כן, באמת מעניין מתי זה יקרה, כשבינתיים ועדת החוקה מסרבת לקבל את החלטות הממשלה להגבלות ודורשת תשובות וסיבות ברורות יותר להחלטות. כן, מתברר שלא רק יפעת שאשא ביטון, יושב ראש ועדת הקורונה, מפתחת דעות משל עצמה, ויש לה גם יכולת לשאול אותם, גם חבר הכנסת יעקב אשר מיהדות התורה, גם הוא חבר קואליציה, מודיע היום שהוא לא יביא את ההחלטות של הממשלה לאישור הגבלות החדשות של שני אנשים ברכב, והגבלות נוספות שהממשלה קבעה, בגלל שהוא אומר, אני דורש להבין תשובות. יש המון אבסורדים ותהיות לגבי החלטות, כמו לדוגמה, שני עובדים, שלושה עובדים שנוסעים, שכל היום יכולים לעבוד אחד עם השני במשמרות באותו מקום עבודה, באותו חדר, לפי ההגדרות החדשות, אסור להם לנסוע ביחד באותו רכב כשהם מסיימים את יום העבודה. שני תלמידי בתי ספר, ביחד עם הורה, שרוצים, יותר משני תלמידים, שרוצים להחזיר אותם מבית הספר או מהקייטנה, גם זה על פי ההגדרות החדשות לא אפשרי. יש לא מעט תהיות לגבי ההגבלות הללו ושאלות, כאשר אני מזכיר לך, דיברנו רק לפני שבוע, שבועיים, על אותו חוזה חדש שפרופסור גמזו קבע שהוא הולך לכרות בינינו, בין הציבור לבינו לבין המדינה. כרגע נראה שיש יותר מדי שאלות וניסיונות להבין מה הם אותן הגבלות ומה עומד מאחורי כל אותן החלטות. כן. כאשר גם יעקב אשר, זה קצת יש פה טוויסט פוליטי, שבעצם הוא אומר, חברים, עד שאתם לא תיתנו מתווה ברור לבתי הכנסת ותסבירו למה בתי הכנסת לא יכולים להיות פתוחים יותר מ10 מתפללים, אני אשאל שאלות גם על דברים אחרים שפחות אולי מעניינים אותי. כן, ובעיניים שלנו כל הזמן נשואות לעולם, ובינתיים יאיר, בארצות הברית מדווחים על 200,000 בני אדם שמתו בתמותה עודפת, כלומר יותר מהממוצע השנתי מאז פרוץ המגפה. כן, תראה, נראה זה כמיהה ישראלית לראות גופות מדממות, והם אומרים, אם בישראל אין כל כך הרבה מתים, אז למה היינו צריכים את כל ההגבלות הללו? תסתכלו את התוצאה, אין מתים. ולמרות שנשים את זה בצד, שמספר התמותה עולה בצורה חדה מאוד, רק ב10 ימים החולים, יותר מ100 חולים, בכל יממה בממוצע כ10 נספים נוספים במגפה בישראל, אבל מניתוח שאני מוצא בניו יורק טיימס ובאקונומיסט, גם בניו יורק וגם באנגליה, אנחנו מוצאים עלייה משמעותית מאוד בתמותה מאז חודש מרץ ואז אמצע יולי במתים, בנספים, בנוסף על הממוצע הרגיל. בארצות הברית יותר מ200,000 אנשים, בני אדם, נפטרו יותר מאשר בממוצע הרב שנתי בחודשים האחרונים. כך גם באירופה מספרים דומים של שיעור של תמותה רבה יותר. אפשר להצביע גם על אפשרות שהם נספו מקורונה, גם בגלל השלכות אחרות של הסגר והגבלות והטיפול הרפואי שניתן בצורה פחותה יותר בתקופה הזאת, אבל אין ספק שהקורונה זו לא עוד שפעת.
נכון שבישראל אנחנו ברוך השם לא יכולים להוכיח זאת, כי התמותה באמת הייתה עד כה נמוכה, אבל אנחנו רואים מה שקורה בעולם, אנחנו רואים כיצד התמותה העודפת, המיותרת הזאת, עולה בצורה משמעותית, ורק נשאר לקוות שבישראל נצליח להמשיך לתת אולי את אותם דלק למכחישי הקורונה, לבוא ולומר, תראו, בישראל אף אחד לא מת כמעט, אז למה אתם מגבילים אותנו? כן. אף אחד לא מת כמעט, יצורה חסרת פרופורציות, כמו בשאר העולם, בגלל שעד כה הצלחנו במאמצים שלנו באמת למגר את הקורונה. כן, אולי כן ואולי לא, נראה מה יהיה כאן בחורף. יאיר קראוס, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. עכשיו אנחנו עוברים לירי בלוני התבערה לעבר יישובי הדרום. הירי נמשך גם היום לאחר הניסוי שביצע החמאס, שבמהלכו ירה מטח של 8 רקטות, ככל הנראה ארוכות טווח לעבר הים. הפרחת בלוני התבערה לעבר העוטף נמשכת. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, עתיים הפרטים. אכן, יום נוסף של טרור הבלונים. למרות שבמועצות האזוריות שם מדגישים שלא מדובר בבלוני נפץ, אלא מדובר בבלוני תבערה, את מערכת הביטחון זה בהחלט מדאיג. אז אמש ראינו את תקיפת חיל האוויר ברצועת עזה, כמה וכמה מתקנים של החמאס, אבל בהחלט האירוע הזה מדאיג, והבוקר הזה כמה וכמה דיונים שמתקיימים בפיקוד הדרום, עם הערכת מצב גם באגף המבצעים של הצבא, כדי ללמוד מה עושים. זה כבר היום השלישי ברציפות. שמרצועת עזה משוגרים 5, 6 עד 7 בלוני נפץ כאלו, או בלוני תבערה, כפי שהם אומרים שם במועצות. הבוקר הזה והיום הזה, למעשה עד לפני כשעתיים, הם גרמו ל5-6 שריפות במרחב הזה, כולל באזורים הצפוניים ובדרומיים, כך שבהחלט גם המועצה האזורית אשכול מתרחשים לזה בצורה רצינית, גרמו למספר שריפות, ומערכת הביטחון נערכים לתגובה הרבה יותר קיצונית, שיגרו אתמול מספר מסרים גם שר הביטחון וגם הרמטכ"ל, ובשעות הקרובות אנחנו גם נקבל תגובה נוספת של צה"ל, כך מבטיחים לי, אבל כעבור בימים הקרובים בהחלט מערכת הביטחון תצטרך לקבל החלטה, שכן לא נמשיך את המציאות הזאת לאורך זמן. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. עכשיו ללבנון, אחרי האסון הנורא בנמל בביירות והפגנות הסוערות מהימים האחרונים, ראש ממשלת לבנון חסן דיאב הודיע רשמית על התפטרותו לאומה הלבנונית. מצטרף אלינו פרופסור עוזי רבי, ראש מרכז משה דיין ללימודי המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטה. כן, אז ההתפטרות הזו של ראש הממשלה מגיעה אחרי ההתפטרות של שרת המשפטים של לבנון, כשלפניה התפטרו שרת התקשורת והשר לענייני איכות הסביבה. כלומר, מה אנחנו רואים פה? פיזור מוחלט של הממשלה? כן, אנחנו רואים קודם כל תציר הפוליטי, כמו שאת אומרת, באמת התפטרויות בסיתונות, ועכשיו ראש הממשלה בעצמו. אבל תרשי לי לומר לך שבלבנון אף אחד לא מתרגש מזה, משום שידוע שפוליטיקאים לבנונים במשברים מהסוג הזה, אחד הפתרונות זה באמת לפזר את הממשלה, להגיע לכאורה לממשלה אחרת, אבל לא יהיה שום דבר חדש תחת השמש, ולכן ברחובות שסמוכים לפרלמנט, את רואה את אותם לבנונים שלא קונים כבר את התרגיל הזה, הם בסופו של דבר ממשיכים מחאה שהייתה שם לאורך כל 2019, אבל הפעם עם סחף שלילי, נגד החיזבאללה במיוחד, זה הדבר החדש. נכון שעדיין החיזבאללה חזק מאוד, ואין בכוחם לשנות את יחסי הכוחות, אבל מעתה החיזבאללה ירותק לכל הבעיות שיש בלבנון, יהיה לו פחות, הייתי אומר, שימת לב, יכולות ואנרגיות לכיוון של ישראל. כן, כשכמו שאמרת, ההפגנות האלו באמת מגיעות אחרי שנה למעשה של מחאות חברתיות ומחאות נגד השחיתות השלטונית בלבנון, אז לאן באמת יובילו את לבנון המחאות האלו ברחוב? למלחמת אזרחים? תראה, האמת היא שבסופו של יום המחאות האלה הן מחאות אותנטיות, כי זה צעירים שבאמת נמצאים במדינה שבה יש 50% אבטלה, לירה לבנונית פוחתה ב-70%, יש כאן מחזות של רעב בסבל, והאמת היא שלבנון מנוהלת בצורה רשלנית, פושעת, אבל אני חושב שמבחינה הזאת היום ברור ללבנונים, ופה נפל האסימון, אין תקומה ללבנון כל עוד החיזבאללה נטוע בתוך הממשלה. ולכן יש כאן אוקסימורון, לבנון לא תוכל להיחלץ כל עוד החיזבאללה דואג בעצם לאנשי שלומו, ולבנון, כמו שאנחנו יודעים, היא מדינה של כנופיות, של עדות, של דתות, של כיתות, כל אחד עושה לביתו על חשבון המדינה,
לכן יש פה מצב שהוא מצב מאוד מאוד קשה. סיוע אולי יגיע פה ושם, אבל אני לדאבון הלב מבחינה זאת כמסתכל על לבנון ומאוד רוצה שהמחאה הזאת תגבר ושהחיזבאללה יסולק וימוגר, הלב אולי רוצה כן, אבל הראש אומר שיחסי הכוחות הם עדיין לזכות אותה מפלצת שקרויה חיזבאללה. הדבר היחידי שטוב כאן, כן. ואני חושב שאם אפשר לחלץ מזה משהו, זה שכמו במדינות ערביות אחרות, גם בלבנון ערבים מבינים שישראל איננה עוד הבעיה. הם גם אומרים את זה בהפגנות. הם יודעים בדיוק איפה הבעיה. זה אותו סוס טרויאני שאיראן השכינה בלבנון לפני כמה עשורים, ועכשיו הוא הפך בעצם לחזה שהמימדים שלו הם גדולים, מפלצתיים, הוא אכל כל חלקה טובה בלבנון, כן. ולכן לארץ הארזים תמון בסופו של דבר הוא צפוי, עתיד לא פשוט, מאוד מורכב, ואנחנו נצטרך לעקוב אחרי הדברים. אין ספק, וכמו שאמרת, לפחות הציבור הלבנוני מתפכח. פרופסור עוזי רבי, תודה רבה לך. תודה, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה אני עם הרעיון המלא עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. ברעיון מיוחד שקיימנו עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, מדבר על ההפגנות המסיתות נגדו ונגד בני משפחתו. אומר כי בני גנץ יוכל להיות ראש ממשלה רק אם הוא יפסיק להיות ראש סיעה שהיא ממשלה בתוך ממשלה שמתעמתת בכל דבר, כך לדבריו, וגם קורא לחבר הכנסת נפתלי בנט להצטרף לממשלה. הנה הרעיון המלא שקיימתי איתו היום. נוריד את המסכות. ראש הממשלה, תודה רבה לך על הזמן ועל הרעיון הזה. שלום, אני שמח להיות כאן. שמח שאתם כאן בעצם. אנחנו גם שמחים להיות כאן. אולי נתחיל בהודעה שלך ושלכם אתמול, סיעת הליכוד. הודעתם שתתמכו בחוק שמאפשר את דחיית ההצבעה לתקציב בשבועיים. מה ישתנה בשבועיים האלה? אני עושה מאמץ אדיר בשני כיוונים. אחד, להילחם בקורונה מבחינת הסכנה הבריאותית שלה, והדבר השני, לפתוח את כלכלת ישראל. זה במקביל למאמץ הבלתי פוסק בביטחון. עכשיו, כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים ממשלה יציבה, וככל האפשר להימנע מבחירות, כדי להגשים גם תוכניות רבות שיש לנו בקנה, המון. הצרה היא כרגע, וזו האמת, שהממשלה הזאת היא לא הממשלה הקודמת שהייתה לנו, היא הייתה רזה, זהילה, קיבלנו החלטות, זה עזר לנו לנצח את הגל הראשון של הקורונה. זו ממשלה יותר מורכבת. בא אתמול צבי האוזר, חבר הכנסת, מטעם דרך ארץ, ואומר, תראה, אני רוצה לאפשר לך הזדמנות נוספת לכם להגיע לאיזשהו פשרה, הסכמה כוללת ביניכם. יש הרבה נושאים שהם במחלוקת. כשבאופוזיציה טוענים שהעברת הצעת החוק הזו היא כדי למסמס את הצעת החוק של יש עתיד, שנאשם בפלילים לא יוכל להתמודד בבחירות. תכף להתמודד עם ההצעה הצפון קוריאנית הזאת שלהם. אנשים האלה מדברים על דמוקרטיה, לפיד, שאין לו אף אחד, הדמוקרטור הזה, עוד אחד מהחבר'ה האלה. אני זוכר את חברת הכנסת הזאת, אני שכחתי את שמה כרגע, עדי קול, העיזה להגיד מילה בניגוד למילה של יאיר לפיד הדמוקרטור, הוא סילק אותה מיד מהעשייה. אז הוא בא עכשיו לסלק, לרמוס את רצונם של אזרחי ישראל, שבחרו בליכוד בהנהגתי, עם יותר קולות ממפלגה כלשהי קיבלה בתולדות מדינת ישראל, ועכשיו הוא רוצה להעביר חוק שמונע ממני להתמודד, כשהציבור ידע בדיוק שיש כתבי אישום מפוברקים, הוא ידע את הכל. והוא אמר בצורה הכי ברורה, ואני מוכרח להגיד שגם הבג"ץ התייצב כאן בעניין הזה, לדעתי בהחלטה נכונה, בפה אחד שאומר, זה לא מונע ממני להיות ראש ממשלה. בא לפיד, שלא יכול לנצח בבחירות, שמפסיד פעם אחר פעם, אף אחד לא רואה אותו כראש ממשלה ובצדק, ואומר, אני אמצא דרך מלאכותית כדי להוריד את נתניהו. זה חוקים צפון קוריאנים, חוקים איראנים. אז אני רוצה בכל זאת... אז אני רוצה בכל זאת להתעקש איתך, ראש הממשלה... בואו נדבר על עניין התקציב, כי בתקופה כל כך קשה למדינת ישראל, היא ידעה את אחד המשברים הקשים ביותר שלה. מה יותר חשוב כרגע, תקציב דו-שנתי או הליכה לבחירות? תקציב אתמול, לא צריך בחירות, יש תקציב מוכן, מוכן, ממש. עכשיו, אפשר להעביר אותו ביומיים. בממשלה, ואחרי זה לתת למדינת ישראל פשוט להזרים משאבים. אי אפשר לחזות כרגע יותר מ-5,
חודש אחד קדימה, חודשיים. אני אומר, נלך על תקציב של 5-6 חודשים קדימה. לחשוב שאנחנו יכולים ללכת על תקציב של שנה, שנה וחצי קדימה, זה פשוט חוסר אחריות. אני עברתי 15 תקציבים בחיי. אני לא בטוח שיותר מכל מנהיג דמוקרטי אחר, אבל יכול להיות שבראש הרשימה. אני אולי אשאל את זה, אני אולי אשאל את זה אחרת. הסיבה היחידה שלא מעבירים את זה, זה משיקולים פוליטיים של כחול לבן והעומד בראשם. להעביר עכשיו את התקציב הזה, זה הדבר הנכון מבחינה כלכלית, זה מה שיעזור לכלכלת מדינת ישראל. 8.5 מיליארד שקל מחכים בגלל כחול לבן. להעביר עכשיו את התקציבים ולהעביר עכשיו את התקציב. בני גנץ יהיה ראש הממשלה? זה תלוי בו. אם הוא יפסיק לכהן כראש סיעה שהיא ממשלה בתוך ממשלה, ממשלה נגד הממשלה, שמתעמתת איתנו בכל דבר, שמעכבת תקציבים, את התקציב וגם דברים אחרים שאנחנו צריכים לעשות כרגע, אם הוא יפסיק עם זה, אז הוא יהיה ראש ממשלה. אם הוא ימשיך בזה, אז יתפרק מאליו. אני מנסה למנוע את זה כרגע. משום שאנחנו מנסים כרגע להביא גם בממשלה המורכבת הזאת, שהיא לא, עוד פעם, היא לא הממשלה הרזה והיעילה שהייתה לנו באופן פרדוקסלי. בממשלת המעבר, עשינו דברים במהירות, קיבלנו החלטות נכונות ובזמן. כרגע אין לנו את זה, אבל האלטרנטיבה של הבחירות היא לא אלטרנטיבה טובה. אז דיברת באמת על הקושי לנהל את הממשלה הזו, ואנחנו נמצאים עכשיו במשבר קורונה רציני. רף המתים עלה, חצה את קו ה-600, מספר המונשמים מוסיף לעלות מדי יום. כשלתם בטיפול בגל השני, השאלה היא איך אנחנו לקראת החורף, המצב הולך להחמיר, האם אנחנו נהיה בפני גל שלישי, איך לא נמצא את עצמנו בקריסת מערכות? קודם כל, המצב של התמותה ושל התחלואה הקשה בישראל הוא יחסית יותר טוב מהעולם, לדעתי בגלל ההחלטות שקיבלנו בגל הראשון, וגם בגלל הטיפול הטוב שיש בבתי החולים. החשש שאנחנו מדברים עליו, זה האפשרות שבתי החולים יגיעו לקצה גבול היכולת שלהם, ואז מספר המתים יגדל באופן משמעותי. ולכן אנחנו בונים כרגע יכולת, בעצם מפעל, ממש מפעל תעשייתי, לאיתור החולים ולבידודם. זה קטיעת השרשרת של ההדבקה. זה ייקח לנו עוד כמה שבועות. אני רק יכול להגיד לך שאני עושה מאמץ, אני עובד סביב השעון, כדי שנוכל להילחם בקורונה, מבחינת בריאותית, וכדי שבמקביל לא נפגע בכלכלה. ואנחנו יודעים ששני הדברים האלה יש איזון ביניהם. אני מנסה למצוא את האיזון הנכון. כשאנחנו רואים באמת את הביקורת שמגיעה מהאופוזיציה, מחבר הכנסת נפתלי בנט, רואים את העלייה המאוד גדולה שלו בסקרים, שאולי היא מגיעה מהתחושה של הציבור שהממשלה הזו לא מתפקדת, לא מנהלת בצורה נכונה את המשבר הכל כך גדול הזה? קל מאוד להיות ביציע, קשה הרבה יותר להיות במגרש. הדברים בנט הוא מלך הסקרים פעם אחר פעם, אני זוכר שהוא עבר אותנו בסקרים וראינו אחר כך מה קרה. יש הרבה אנשים שתומכים בו בסקרים וגם מצביעי שמאל שברגע האמת הם חוזרים לקור מחצבתם, ואגב גם מצביעי ימין שחוזרים לקור מחצבתם אלינו, כי הם יודעים בסוף שצריך באמת ידיים מנוסות וידיים ש הוכיחו יכולת פעולה במשבר. אבל גם אתה אמרת כמה קשה לנהל את הממשלה הזו. למה? כי לא קיבלנו מספיק קולות. היו חסרים לנו כמה מנדטים. היינו מקבלים עוד מנדט או שניים מהימין, כל הסיפור הזה היה נראה אחרת. וזה משהו שהיית מעדיף שיקרה עכשיו? כרגע מה שחשוב זה להימנע ככל האפשר מבחירות. היית רוצה ראש הממשלה שנפתלי בנט יצטרף לממשלה? בהחלט. אמרתי לו מהרגע הראשון, תבוא תצטרף. לצעוק מהיציאה אפשר, להקליד, ציוצים זה קל. לעבוד בזירה עצמה זה יותר קשה, אבל זה מה שנחוץ ואני אשמח אם הוא יצטרף. בוא נדבר גם על הפגנות השמאל וההסתה נגדך ונגד בני משפחתך. אנחנו רואים את ההפגנות האלו מתגברות מדי יום. אולי זה לא רבע מנדט כמו שקראת לזה? אולי יש כאן משהו גדול יותר? אני רואה את הפגנות השמאל מתגברות בתקשורת. מה שיש פה זה דבר לא יאומן, פשוט לא יאומן. יאיר לפיד מצד אחד מעביר חוקים, מנסה להעביר חוקים צפון קוריאנים ואיראנים למנוע את ההתמודדות שלי בצד אחד, ומעודד את הפגנות השמאל, שיש בהם באמת אלמנטים רדיקליים וקיצוניים, שקשה להאמין. אני מדבר על אנשים שקוראים לרצח של ראש הממשלה מתוך ההפגנות, ושל בני משפחתו. שלי, זה קורה כל הזמן. עכשיו, לא רק שהתקשורת לא מכסה את זה, מעלימה את זה, היא גם מאשימה אותי, בזה שאני סתם מפברק את זה. אני מפברק את זה, את יכולה לשמוע את זה בעצמך, את הקריאות האלה.
הם מדברים על בוטים כביכול, כן? אחר כך מגלים, זה לא בוטים, זה באמת אנשים שלהם שבתקשורת, אנשים של השמאל, שקוראים לרצח, להכניס כדורים בראש שלי. הם עושים הפגנות עם מנופחים, כן? בצורת עברי מנזכים, עם קריאות, כתבות נאצה של השפלה מינית נגד רעייתי. אף אחד לא אומר כלום. בערוץ 12, בערוץ 13, שלא לדבר על התאגיד הידוע, כן? אף מילה. לא מכסים את זה. עכשיו, זה מזכיר משטרים אפלים, התגייסות כזאת של תקשורת לנסות להביא את השנאה וההסתה נגד יריב פוליטי, מה שהם מזרים כיריב פוליטי, אני לא זוכר דבר כזה. כשבעיניך כל המפגינים הם מפגיני שמאל שקוראים להפלתך, הארגון או שחלק נאנקים תחת המעמסה? הארגון הוא חד משמעית של ארגוני השמאל, ושל, איך אומרים, שותפו של הפדופיל ג'פרי אפסטיין, אהוד ברק, כן? חד משמעית, בזה אין שום ספק. הם מארגנים את האוטובוסים. היה מישהו שהיה בהפגנות של ברק, של עמותות ברק, מ-99, שהתראיין באחד מהתוכניות או מהאתרים הימניים, וסיפר בדיוק זה מה שעשינו אז. מארגנים את ההפגנות האלה, אבל אף אחד לא קם. היום, לשם שינוי, שאלתי, איפה כל הארגונים לזכויות הנשים? איפה הארגונים הפמיניסטיים שהיו אמורים לצאת נגד זה? והיום קיבלתי מכתב, אני פשוט מצטט אותו, דווקא מאיגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית בישראל. והם פונים לאביחי מנדלבליט, כן? והם אומרים לו, איום מיני מפורש כל כך. הם פונות אליך להורות על פתיחה בחקירה פלילית בעקבות שורה של התבטאויות ומיצגים במרחב הציבורי שעניינם ביזוי על רקע מיני של הגברת נתניהו בפרט ויצירת הטרדה מינית סביבתית לציבור בכללותו. כן. והם מציינים, אני לא רוצה להם... כן, אין ספק שהדבר הזה צריך להיבדק. זה לא רק, לא, זה לא רק ייבדק, לא נשמע כולם. איום מיני מפורש כל כך, המיועד לבזות נשים ולגרום להם בחשוש, לחשש ורתיעה, יש בו כדי להנציח ולהעמיק את אי השוויון המגדרי, ואומרים, מה הקשר בין זה לבין זכות הדיבור? ועל זה חתומה אורית סוליציאנו, שביקרה אותי כמה פעמים בעבר, ועורך דין הילד רזין בית אור. אני מצדיע להם. אבל איפה כל האחרים? העובדה שיש פה שקט, אין שום סיכוי, שום סיכוי שתשמיע על זה באחד מהערוצים, שום סיכוי, וימשיכו לתת את השידורים החיים מבלפור ומוקדים אחרים, לנסות לנפח את המיעוט הזה, לעשות אותו כתנועה המונית, זה דבר של שטיפת מוח, וזה לא מתאים, לא מתאים למשטר דמוקרטי. הם מדברים בשם הדמוקרטיה? כשמדברים על רצח של ראש ממשלה, ואת זה מצניעים, זה הדמוקרטיה? אני רוצה ברשותך לדבר איתך קצת גם על המתיחות הביטחונית, גם בצפון וגם בדרום. אנחנו רואים סוף שבוע של בלונים, בלוני נפץ על עוטף עזה. תגובה רפה משהו של צהל לעבר חמאס. איזה מסר צהל ומדינת ישראל משדרת לחמאס ולתושבי העוטף, כשאנחנו שוב מפציצים עמדת תצפית? זה לא תגובה רפה, ואני חושב שהחמאס וארגוני הטרור למדו. אני חושב שהם ראו בוודאי מה קרה. הפעמים קודמות, אני מציע למזכור את הלקח הזה, כי אני לא אתן לתקיפות נגד מדינת ישראל או נגד רכוש ישראלי ונגד חיי ישראלים או חיילים שלנו. אנחנו נפעל בכל הכוח, אנחנו עושים את זה. וכשמדינת ישראל מחליטה שלא לפגוע במחבלי חיזבאללה שחוצים את הגדר, זה לא אומר שאנחנו מורתעים מול חיזבאללה? אני לא רוצה להיכנס לפרטי ההחלטות האלה שקיבלו מפקדים במקום. אני חושב שבמקרה הזה הם קיבלו את ההחלטה הנכונה, וגם חיזבאללה לא כל כך ממהר לנסות אותנו. אנחנו פועלים כל הזמן, כל כמה ימים. אתם שומעים את זה? לא הכל אתם שומעים, יש הרבה דברים שאתם לא יודעים. אנחנו פועלים במרחב נגד גורמי טרור וגורמים של שליחיה של איראן, ואיראן עצמה, שפועלת להכחיד אותנו. אנחנו פועלים כל הזמן. אנחנו לא נרתעים ואנחנו לא מפסיקים. האויבים שלנו לוקחים את זה בחשבון לדעתי, והם בעצמם שוקלים טוב טוב את הצעדים שלהם, אני מציע להם לעשות זאת. כן, אתה אומר שהם שוקלים טוב טוב את הצעדים, אבל רק היום בגץ מבטל את צו ההריסה לביתו של המחבל שהרג את החייל, את הלוחם, לוחם גולני, עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. איך ישראל מייצרת ככה הרתעה? אני חושב שההחלטה הזאת של בגץ היא אומללה.
אני מתכוון, אני דורש דיון נוסף בהרכב מורחב. אסור לתת רוח גבית לטרור, ואני אמשיך את המדיניות של הריסת בתי מחבלים כחלק ממלחמה שלנו בטרור. אתה לא מרגיש שהממשלה לא עשתה מספיק בשנים האחרונות כדי להילחם בתופעות האלה של בגץ ושל מערכת המשפט, שאנחנו מגיעים לסיטואציות המביכות האלה פעם אחר פעם, שמבטלים צו הריסה לבית של מחבל? קודם כל, את הריסת הבתים אני העצתי, אני פה, בחדר הזה, אני ביקשתי מכל המורבים בדבר, כל הגורמים המשפטיים והביטחוניים להתקבץ ולהוריד את זה. פעם כך שנה, הורדתי את זה, חצי שנה, שלושה חודשים, כמה שבועות. אבל ההחלטה הזאת של בגץ היא החלטה שגויה. לגבי בגץ, צריך רוב, אין לנו רוב. אין לנו רוב כדי לתקן את הדברים האלה, וזו האמת. הייתה פה נשיאת בית המשפט העליון, השופטת חיות, ישבה איתי עם השופט מלצר ואמרתי להם, זאת הבעיה בדמוקרטיה הישראלית. אני מאמין בזה. עכשיו, כנראה שמי שמאמין, יש אנשים בפרקליטות וביועץ המשפטי שאומרים, זו סכנה לדמוקרטיה. הרעיון שנתניהו מעלה של איזונים ובלמים, זה ממש סכנה לדמוקרטיה. איך יכול להיות שיהיה דבר כזה? כן? אז אני טוען הפוך. הסכנה לדמוקרטיה זה כשאין איזונים ובלמים. אין איזונים ובלמים, ומדינת ישראל, שיש לה הרבה אפיונים דמוקרטיים חשובים, חסרה, לוקה בחסר בעניין הזה. ואני משווה אותה לכל הדמוקרטיות האחרות, יש פה דברים שאין בדמוקרטיות אחרות, כולל הדברים שנעשים עכשיו, בחקירות הפוליטיות האלה, בתביעות הפוליטיות האלה, שמטרתן, כמו שלפיד מנסה, מטרתן, לבצע הפיכה שלטונית באמצעים אחרים. אז אם באמת הזכרנו את, והיינו במערכת המשפט, אתמול חשפנו בחדשות 20 עבירות בנייה נוספות של התובעת במשפטך, פרקליטת מיסוי וכלכלה עליית בן ארי, עבירות בנייה לכאורה, אתה חושב שהיא צריכה להישאר בתפקידה? קודם כל תשאלי אותה. אבל יודעת מה? אולי רק את תשאלי אותה. כי לא יהיה ערוץ טלוויזיה אחר שישאל אותה. אף אחד הרי משתיקים את זה. הרי נתגלו שורה של עבירות לכאורה, נכון? מישהו כיסה את זה? ראית משהו בערוץ 12 וערוץ 13 שכל הזמן באים בשידורים חיים? אני רוצה לנסות לעשות איתך תרגיל היפותטי, מחשבה היפותטית. כן? בוא נניח שהיו מגלים אצלי עבירות בנייה. את יודעת כמה שידורים היו עושים? שידורים חיים, פרשנים, מזמינים אורחים לאולפן שידונו בזה. אבל פה דממה, שקט, השתקה, העלמה מוחלטת. כי זה סכנה לדמוקרטיה. סכנה לדמוקרטיה זה שברגע שמתחילים להגיד שאין, לא כולם שווים בפני שלטון החוק, ושפרקליטים או התביעה או היועץ המשפטי מעל החוק אסור לחקור עבירות שמיוחסות אליהם, זה סכנה לדמוקרטיה. סכנה לדמוקרטיה שערוצי תקשורת כולם מתגודדים יחד כדי לייצר התססה בלתי פוסקת נגד ראש הממשלה הנבחר, והגנה בלתי פוסקת והעלמה נגד מי שרודפים אותו. זה דבר לא יאומן, וזה לא מכוון נגדי, זה מכוון נגד כל שלטון הימין. כי אני ראש ממשלה חזק של הימין, מורידים אותי, מורידים את הימין, מלמדים אותו לקח, כל האחרים ילמדו. זו סכנה אמיתית, וזה דבר שלשמחתי לא מגיע להצלחה מלאה, רק בגלל, קצת בגללכם, בעיקר בגלל הרשתות החברתיות. עדיין. כל עוד לא התערבו בזה, אני אגב נגד התערבות כלשהי ברשתות החברתיות. אני חייבת גם לשאול אותך איך הולך להיראות סדר היום שלך כשתיאלץ להתייצב בבית המשפט מספר פעמים בשבוע. אני אעשה את זה. אני אעשה את זה משום שאני מסוגל לעשות, מישהו אמר את זה, מה שאני מסוגל לעשות בשעה אחת, הם לא מסוגלים לעשות לא בשבוע ולא בחודש. אני מסוגל, יש לי יכולת פעולה כזאת. אני חושב שכל הדבר הזה הוא בלתי ראוי, אני חושב שכתבי האישום האלה מפוברקים. יש לזה מטרה אחת. מטרה היא להוריד אותי ואת הימין מהשלטון. כן, ואולי שאלה לסיום ברשותך, ראש הממשלה. קיבלת גיבוי מלא מהנשיא דונלד טראמפ להכיל את החוק הישראלי בהתיישבות ביהודה ושומרון. ההצהרה הישראלית דיברה על יולי, אנחנו כבר באוגוסט. אתה לא מרגיש שאנחנו מפספסים את ההזדמנות ההיסטורית הזו? קודם כל, זה לא קרה במקרה. אני פעלתי קודם כל להביא את ההכרה בירושלים כבירת ישראל, ואחר כך להעביר את השגרירות האמריקנית לירושלים, ואחר כך להביא להכרה אמריקנית בריבונותנו ברמת הגולן. ובחוקיות של ההתיישבות שלנו ביהודה ושומרון. כל זה לא קרה במקרה. ועבדתי עם הצוות של הנשיא טראמפ במשך שלוש שנים על התוכנית הזאת, שלדעתי התוכנית היחידה ששומרת באמת על האינטרסים החיוניים. אז מה עוצר אתכם כרגע? מה שהיה ברור מלכתחילה,
שהחלת הריבונות תעשה בהסכמה האמריקנית, כי אם לא כן, הרי הייתי עושה את זה כבר מזמן, גם ראשי ממשלה אחרים היו עושים את זה. כרגע נשיא טראמפ עסוק בדברים אחרים, זה לא בראש מעייניו, אני אומר את זה ביושר. אני מקווה שאנחנו נוכל לקדם גם את ההכרה בריבונותנו, החלת הריבונות, ואולי גם עוד אינטרסים מדיניים חשובים למדינת ישראל בזמן הקרוב. אני מקווה מאוד. ראש הממשלה בנימין נתניהו, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה. תודה רבה לכם. עכשיו אנחנו חוזרים להחלטה המקוממת של בג"ץ לבטל היום את צו ההריסה של בית המחבל שהרג את לוחם גולני עמית בן יגאל זיכרונו לברכה. שופטים מני מזוז וג'ורג' קארה טענו כי בבניין גרים רעייתו של המחבל אבו בכר ושמונת ילדיו, והורו לאטום רק את אחד החדרים. ומצטרף לנו עכשיו עורך הדין יוסי פוקס, שלום, ערב טוב. ערב טוב. כותב השופט מני מזוז, משפחה קשת יום. מה עוד נותר לומר על הדבר הזה? טוב, פסק הדין בהחלט שערורייתי, אגב הוא תקדימי, בהחלט מהווה רוח גבית לטרור, פוגע בהרתעה, אין ספק בזה בכלל. אני רוצה להסביר מה קרה כאן. השופט מזוז גילה דעתו מרגע שהוא נכנס לבית משפט העליון שהוא נגד הריסת בתי מחבלים. הוא היה כמה וכמה פעמים בדעת מיעוט. בעצם זה פעם ראשונה שהוא הצליח להיות יחד עם השופט קרא בדעת רוב, נגד הריסת בתי מחבלים. צריך להבין מדוע הנימוק מופרך. בכל המקרים, במשך עשרות שנים, שבג"ץ אישר הריסת בתי מחבלים לפי תקנה 119, התגוררו באותו בית של המחבל, אשתו וילדיו. זה by definition. זה המהות של התקנה. ושמי שהולך לישון עם פשפשים, אז הוא משלם גם את המחיר. זה המהות. זה יוצר הרתעה. כשהמחבל יוצא לפגע, הוא יודע שקורת הגג של אשתו וילדיו תיארס. ולכן הנימוק הזה הוא מופרך. גם הנימוק של משפחה, אני חייבת להגיד, גם הנימוק של משפחה קשת יום הוא מופרך. כי כשאנחנו יודעים שהרשות הפלסטינית מקימה להם בתים חדשים מיד אחרי הריסת הבית, זה לא צריך להיות מעניינה של מדינת ישראל. מה המצב הכלכלי של המשפחה של המחבל? א', בהחלט זה נכון. אני רק אומר, פסק הדין הזה הוא תקדים פרוגרסיבי חמור ביותר, ואני מאוד מקווה שהפרקליטות תבקש בקשה לדיון נוסף בהרכב מורחב של שופטים, ואז בית משפט הגבוה לצדק אולי באמת יעשה צדק ויהפוך את פסק הדין הזה על פניו. הדבר הזה הכרחי. כן, כשהלל, אנחנו שוב איתך, אנחנו רואים היום גם מחאה של הורים שכולים ממש הערב מחוץ לביתו של השופט מזוז. כן, אז באמת בשעה 9 צפויה להיות מחאה מחוץ לביתו של שופט העליון מני מזוז, שהיום עמד בראש הרכב השופטים. אליהם יצטרף גם, תצטרף ארגון אם תרצו, פורום בוחרים בחיים, ועוד אזרחים מן המניין שמתכננים להגיע לביתו באמת למחות כנגד הדבר הזה. אני רוצה רק להגיד על הדברים שיוסי אמר, שבשנה וכמה חודשים האחרונות, אז למעשה כל העתירות כנגד הריסת בתי מחבלים נדחו, ואז מה שקורה 130 למרץ, שלוש עתירות שהתקבלו אחת אחרי השנייה. השופטים שעמדו בראש ההרכב הזה היו פוגלמן, ברון, וילנר, בעוד פעם אחת שגם אז דחו פוגלמן, ברון, מינץ, והפעם מזוז, וילנר וקרא. מי שבוחר את הרכב השופטים זאת נשיאת העליון אסתר חיות. ברגע שהיא בחרה את מזוז, קרא ווילנר, אנחנו אמרנו כאן באולפן שהסוף לצערנו ידוע מראש. חשוב להגיד שגם שר הביטחון בני גנץ וגם חבר הכנסת מתן כהנא דורשים ממש הערב מהיועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט לדרוש דיון חוזר בבג"ץ. דיון נוסף. דיון נוסף, סליחה, בהרכב של חמישה שופטים. כן. ויתרה מכך, מתן כהנא אף מוסיף ואומר, מתן כהנא, חבר הכנסת היחיד שהיה בדיון ביחד עם משפחתו של עמית בן יגאל, קורא לעוד חברי כנסת להצטרף, קורא לעוד חברי כנסת גם לדרוש דיון נוסף, וגם דורש מהם, ברגע שיהיה את אותו דיון, להצטרף אליו לבית המשפט העליון. אולי הדבר הזה סוף סוף יביא איזושהי בשורה. מכעיס, מכעיס כל כך. הלל ויוסי, תודה רבה לשניכם. היום אנחנו מציינים 19 שנים לפיגוע הנורא במסעדת סברו בירושלים, פיגוע שבו נרצחו 15 ישראלים, 7 מתוכם ילדים ו-140 נפצעו, פיגוע שאירע במהלך האינתיפאדה השנייה, ומצטרפת אלינו עכשיו שרה שלו. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אימך נפצעה בפיגוע הזה כשאת היית רק בת 3, מה את זוכרת מהתקופה הקשה הזו?
אני זוכרת את הפיגוע עצמו. אני זוכרת שראיתי שריפה באמצע המסעדה. לאחר מכן אני זוכרת את עצמי בתוך האמבולנס עצמו. הסתובבתי, ראיתי את אמא שלי שוכבת וכל הפרמדיקים טיפלו בה. הזיכרון הבא שלי מהפיגוע היה בית חולים ששטפתי לעצמי את הפנים ליד הכיור, וזה בעצם הזיכרון שלי של הפיגוע. כן, כשמאז אותו פיגוע נורא, את למעשה מטפלת באימך, כשהיא במיטתה, כשהיא בתרדמת. האמת שהיא נמצאת בבית חולים, ואנחנו הולכים לבקר אותה, בעיקר סבא וסבתא שלי נמצאים שם המון, ומטפלים בה ודואגים לה מאוד. כשאיך זה באמת לגדול כמעט 20 שנה עם אימא שנמצאת בתרדמת בגלל פיגוע נורא? זה קשה, יש המון דברים שהיא פספסה בחיים שלי. זה הבת מצווה שלי, החתונה שלי, הלידה של הילדה שלי. המון דברים שהיא פספסה, אבל מצד שני אני לא זוכרת אותה, אז קשה לי לדעת איך היא הייתה מגיבה לדברים, וזה קשה, זה מאוד קשה. כן, וחשוב להמשיך ולהזכיר את התקופה הנוראית הזאת, כדי שלא נחזור אליה, וגם להזכיר את כל אותם הפצועים שנותרו בגוף ובנפש מהתקופה הזו. שרה שלו, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה יהיה כאן מנכ"ל הביטוח הלאומי, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חזרנו, נכון, לאמש, כ-800,000 אזרחים עדיין לא קיבלו את מענק הקורונה, מתוכם כחצי מיליון אינם מוכרים לביטוח לאומי, היתר מוכרים, אך טרם אימתו את חשבון הבנק שלהם, ומצטרף אלינו מאיר שפיגלר, מנכ"ל הביטוח הלאומי. שלום, ערב טוב. ערב מבורך. תמונת המצב שלך להעברת מענקי הקורונה, נכון, לשעה זו. בוא נדבר על מה שכבר עבר. מאז יום ראשון שבוע שעבר, ועד היום עברו סדר גודל של כ-8,200,000 מענקים עבור כל תושבי מדינת ישראל, לרבות הילדים מתחת לגיל 18. יש לנו בהחלט מצב שמעולם לא היה בביטוח הלאומי, שנדרשנו לתת מענקים לכל התושבים באשר הם, ובעיקר ללקט חשבונות בנק של תושבים שמעולם לא היו בממשק כלשהו עם הביטוח הלאומי, ולכן לא היו לנו את חשבונות הבנק שלהם. אז עשינו את שני הדברים במקביל, וכעת אני אפתיע אותך לטובה, אנחנו כבר נמצאים עם פחות מ-500,000 חשבונות שלא ידועים. כל יום אנחנו מרכזים חשבונות בנק נוספים כדי להעביר מיד את המענקים לאותם בעלים. מה אנחנו, באמת הפרופיל של חשבון שהוא לא ידוע, או פרופיל של חשבון שאי אפשר להגיע אליו? גם בהקשר הזה יש לנו מידע רציף שאנחנו מקבלים, אנחנו מעדכנים אותו מדי יום ביומו, ומסתבר שרוב האנשים שאין להם אין לנו את חשבונות הבנק שלהם, הם בגילאי 18 עד 20, מרוכזים בעיקר בירושלים, בבני ברק, בערים חרדיות ושל בני מיעוטים. אנחנו ממקדים את מרב תשומת הלב לשם, כדי לנסות ולהגיע אל אותם אנשים ולקבל מהם כמה שיותר מהר את חשבונות הבנק שלהם, כדי שאפשר יהיה להעביר להם את המענקים בצורה מהירה. שחשוב לי באמת לדבר איתך בהקשר הזה על העברה בצורה מהירה, כי בשבוע שעבר ראינו את דוח מבקר המדינה שמדבר על ההתייעלות של הביטוח הלאומי ועל החוסר או אי המעבר לשירותי מחשוב יותר חדשים. איפה הדבר הזה עומד עכשיו? הוא דיבר בעיקר על פרויקט שהתחיל בשנת 2009, פרויקט שנוגע יותר לפעילות השוטפת של הביטוח הלאומי בוועדות רפואיות ובשאר התחומים שבהם אנחנו מעניקים לתושבים את הזכויות שלהם. זה דבר אחד. כרגע אנחנו מדברים על המערכות שבאמצעותם אנחנו מעבירים גם את המענקים וגם את הקצבאות השוטפות לכלל התושבים. כאן, בהקשר הזה, אני אומר שכרגע אנחנו ממוקדים בין יתר הדברים בהעברת המענקים. אנחנו משקיעים מאמצים רבים כדי לקבל כמה שיותר חשבונות בנק אל תוך המערכות שלנו, ולהעביר בצורה יעילה ויחסית ידידותית את המענקים לזכאים. כן. ולעניין זה, כל מי שבטווח של יום-יומיים לא נקבל את חשבון הבנק שלו, אנחנו נעביר את המענקים שלו לבנק הדואר
הוא יידרש להגיע לאחד מסניפי הדואר שקרובים אל מקום מושבו, להזדהות, והוא יקבל את המענק במזומן. כן. לא ייווצר מצב שמי מתושבי מדינת ישראל לא יקבל את המענק שמגיע לו על בסיס החלטת הממשלה וכנסת ישראל. זה באמת נתון שחשוב לדעת. אני רוצה גם לדבר איתך על המחאות, המחאות הכלכליות של של האנשים, בעיקר העצמאים שנאנקים תחת העומס, ואולי המחאה של מחאת אני שולמן שמלווה אותנו עוד הרבה לפני שהתחילה הקורונה, ואחת הדרישות של העצמאים שם הייתה לבטל את ביטוח לאומי, כלומר לבטל את ביטוח לאומי לעצמאים, לאפשר להם אולי לרכוש איזושהי פרמיה פרטית, כי מבחינתם מדובר בסוג של מס. אין להם דמי אבטלה, אין להם ימי מחלה. זה עוד מס שיושב על כתפיהם של העצמאים. אז אני אתחיל דווקא מהסוף. כולם ללא יוצא מן הכלל, כל תושבי מדינת ישראל, כולל העצמאים ובעלי השליטה, מקבלים מארג גדול מאוד של זכויות, אם זה הבטחת הכנסה והשלמת הכנסה, ומזונות, וקצבאות ילדים, ואזרח ותיק, ונכות מעבודה, ונכות כללית שאף אחד לא יידרש להם. יש מגוון רחב מאוד של זכויות סוציאליות שהביטוח לאומי מעניק לכל תושבי מדינת ישראל. ובכל זאת עכשיו, בתקופת הקורונה, ראינו את העצמאים נזקקים למענקים של המדינה. אני מגיע לזה. לעצמאים ולבעלי השליטה, לצערנו הרב, כי אנחנו עוד לפני הקורונה, סדר גודל שכשנתיים לאחור, אומרים חזור ואמור, שצריך לתת גם לעצמאים וגם לבעלי השליטה את הבסיס הסוציאלי בדמות דמי אבטלה. מגיע להם, אנחנו רוצים להעניק להם, נדרשת חקיקה לעניין זה, אנחנו בוודאי פועלים לטובת העניין, ביחד עם שר הרווחה החדש, מר איציק שמולי, אבל בלי חקיקה בכנסת ישראל, הדבר הזה לא יכול להסתייע. אנחנו כן נמצאים שם, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינה ערכית, גם מבחינה חברתית, וגם מבחינה סוציאלית. מגיע להם לקבל דמי אבטלה כמו כל אחד ואחד מתושבי המדינה, בוודאי ודאי אלה שהם שכירים בה. לגבי המצב הנוכחי שלהם... למרות שמאוד קשה להעניק דמי אבטלה לעצמאים בתקופות אחרות, לבדוק מתי הם עובדו, מתי לא. הגשת חשבוניות הרבה יותר מסובך, אולי אפשר לעבור על הפיר... אבל אנחנו, אם הבעיה תהיה העול על הביטוח לאומי, אז אני אומר לך, תסירי דאגה מליבך, אנחנו נעשה את הכל כדי שזו לא תהיה הבעיה, שזה לא יהיה החסם לטובת הענקת דמי אבטלה לכל העצמאים ולכל בעלי השליטה. אני רוצה לומר לך אבל, מעבר לזה עוד דבר. הם נמצאים עם כמה קבוצות שמייצגים אותם. כל קבוצה כמובן יש לה גם את תפיסת העולם שלה, ראיית העולם שלה. אין אחת שלא מעוניינת לקבל את הביטחון הסוציאלי בדמות מאבטלה. אנחנו נמצאים איתם בקשר שוטף, עוד מדצמבר 2019, עוד לפני הקורונה, כי אנחנו יזמנו פרויקט ייחודי שנקרא שיתוף הציבור. במסגרתו הגענו מיוזמתנו לכל הקהלים הרלוונטיים לביטוח הלאומי, כדי לשמוע מהם. רק חשוב לי, כי נותרו לנו ממש 30 שניות, לשאול אותך גם לגבי הקפאת העברת הכספים למחבלים, תשלומי המענקים למחבלים, איפה זה עומד אם אתה יודע? אנחנו כרגע... טרם העברנו להם את המענקים, אמורה להתקיים או להיערך איזושהי, אמור להיערך, סליחה, איזשהו תיקון חקיקה בנושא הזה בוועדת הכספים. אנחנו מאמינים שזה גם מה שיהיה, ואז מטבע הדברים לא נעביר את המענקים לאלה שלא רואים לקבל אותו. מאיר שפיגלר, מנכ"ל הביטוח הלאומי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחרי העניין עם משיא המשואה, אלוף משנה אישם אברהים, ועם יום הגיוס של חיל השריון. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. הרמטכ"ל אביב כוכבי ביקר היום בבסיס תל השומר לרגל יום הגיוס לשריון. כוכבי סיפר למתגייסים כי במהלך המתיחות בצפון יותר מ-30 טנקים נפרסו לאורך גבול לבנון, והסביר להם על החשיבות של החיל. אלוף משנה אישם אברהים, מפקד חטיבת 460 של השריון, נמצא עכשיו איתנו. שלום, ערב טוב. ערב טוב לטל, לך ולכל הצופים. כן, יש גם לומר משיא המשואה השנה בטקס המשואות. נכון מאוד, הוא מרגש לשעצמו. כן, בהחלט מרגש. אז בוא נדבר קצת על הגיוס הזה, שלמעשה התקיים בשתי פעימות בגלל הקורונה, נכון? נכון מאוד. אנחנו בימים האחרונים נמצאים בפסטיבל גיוס לחיל השריון.
כמו שציינת, הגיוס הפעם בוצע ליומיים, אתמול והיום, בגלל ההנחיות של משרד הבריאות והגבלות של צה"ל למספר האנשים שאנחנו רוצים שיהיו ביחד בבקו"ם. סך הכל החיל גייס קרוב ל-700 לוחמים לשני המערכים שלו, מערך הטנקים ומערך המסייעת, ואני חייב לציין שהיה פסטיבל מאוד משמעותי, חיילים מלאי מוטיבציה, חלקם לווה על ידי ההורים, ואנחנו מאוד מרוצים מאותם חיילים שהתגייסו לחיל. כן, כשאני מניחה שיש מוטיבציית שיא בתקופה כזו עם מתיחות גדולה בגבול הצפון. צריך להגיד, ואני אציין גם את זה, שהמוטיבציה לחיל השריון גם בזמן האחרון היא לא הקשר לאירועים ולתקופת הקורונה, בסך הכל מוטיבציה טובה ושיפרנו אותה במהלך השנים לגיוס לחיל השריון. היום אנחנו נמצאים מאחד החילות המבוקשים בזרוע היבשה, ובהחלט הסיפור והמקום והתפקיד שהטנקים ממלאים אותו במתיחות לאורך כל הצפונים, מוסיפים גם למוטיבציה, כי רואים תפקיד המערך שלנו ואת הטנקים שלוקחים חלק מאוד משמעותי לפחות בהתכונות לקרב, זה מוסיף למוטיבציה, אין ספק. כן, כמו שאמרנו, אתה גם הדלקת המשואה בטקס המשואות האחרון, למעשה על החיבורים שאתה יוצר בעם הזה. ואין מקום, אין מקום יותר טוב מהצבא למעשה לעשות את זה. צבא הוא המערכת, הייתי אומר, הטובה ביותר והמשלמת ביותר לשילוביות ולחיבורים בתוך החברה הישראלית. מתגייסים בטח לחיל השריון, אבל לכל צה"ל, מכל קצוות החברה, יהודים ולא יהודים, אנשים ממגדרים שונים, ובאמת זה מקום שהוא חממה, אפשר להגיד, לשילוביות ולחיבורים מהסוג הזה. כשאתה חושב שגם הדור הבא, שמאשימים אותו, אתה יודע, הדור הטיק טוק והאינסטגרם, גם הוא יצליח להיות, אתה יודע, גם הם יצליחו להיות לוחמים טובים וחיילים טובים ועם מוטיבציה לשרת? מדובר בדור מצוין, לא פחות מהדור שלנו. יש לו את האג'נדה שלו ויש לו את התפיסות שלו, וטוב שכך. הוא דור שיודע להשתלב מהר מאוד בצרכים של הצבא. אנחנו רואים אותו גם בהתנסויות וגם במבחנים, בזמן אמת. זה אותו דור שאמרו עליו בערב צוק איתן, שהוא דור פחות טוב, הוא נלחם בגבורה והביא את ההישג המבצעי בצורה יפה מאוד. אותו דבר דיברו על הדור של מלחמת לבנון השנייה ועופרת יצוקה וכן הלאה וכן הלאה. מדובר בדור טוב מאוד, עם הרבה ערכים, עם הרבה מוטיבציה, עם רוח לחימה, שהוא מבין את המשימה, כשהוא מתגייס עם הכנה טובה בתוך הצבא, הוא נהפך להיות לוחמים טובים מאוד. אני לא מסכים מהאמירה הזאת, מדובר בדור מעולה. כן, אין ספק, ובטח כשהם פוגשים מפקדים כמוך, שמצליחים להכין אותם להיות חיילים יותר טובים. אלוף משנה הישאם איברהים, תודה רבה לך ובהצלחה למתגייסים החדשים. תודה רבה לכם, ערב טוב ובשורות טובות. תודה. תודה רבה. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. הלילה יהיה מעונן חלקית. מחר הטמפרטורות יוסיפו להיות נמוכות לעונה, ובשעות הבוקר עוד ייתכנו טפטופים בצפון הארץ ובמישור החוף. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו ב9 הפטריוטים, עם יותם זמרי, וב10 האולפן הפתוח עם בועז גולן. מיד אחרינו ראיון שקיים אבי שמיץ עם הרב עדין שטיינלץ, זכר צדיק לברכה, שהלך לעולמו בסוף השבוע. הנה ראיון. תודה רבה. המשך צפייה נעימה. הם לא נחטפו בגלל איזשהו דבר שהיה קשור באישיותם הפרטית. לא, בוודאי לא בחסרונותיהם. וגם לא במעלותיהם, הם נחטפו באקראי. זה בעצם הדבר הראשון המשמעותי בתוך העניין הזה. הם נחטפו באשר הם יורדים. יש קודם כל איזושהי הגשה כללית כלפי ישראל באשר הוא ישראל, כלפי יהודי באשר הוא יהודי, שנוסף לזה גם כל מיני סיבות אחרות והאשמות אחרות, אבל זו הסיבה הכללית. ולכן אף אחד לא חייב, אם היה מישהו שהיה מתנקל ודווקא פוגע בחיילים, ועוד יותר בזה היה פוגע באנשי משמר הגבול או חיילים כאלה, אז אני יכול להגיד, יש פה עניין של נקם ושל שנאה ושל ילדים, זה הכל ילדים, כן? הם לא תינוקות, אבל ילדים, כן? שני ילדים שמנסים להגיע הביתה, כן? זה כל מה שיש, אבל
וזה, זה כאן היה, אין הזה שזה לא, זה לא סינה פרטית, וזה, מבחינה זו כולנו מרגישים את זה, שזה, וזה, זה רק במקרה לא קרה בבית שלי, זה בזו בידך הרגשה הגלוי, לכן גם הרגשה של אנשים, הם לא צריכים להגיד לחשוב, אני מזדהה עם הילדים האלה, אני מזדהה איתם באשר הם, הם בדיוק מן שליפת הקראי שנפלה על הדברים.